Can. Bak kural oyun. Can o Elihan. Matematik. Elihan Can. Elihan Can. Yaşamayan kanadasan. Yaşmazsa. Kanada kadın olsa. Seguro c'è un po' di pick and roll, הגנצים הפיק אל רול, כדור על הרצפה, זה תראו בחיסרון עם יונתן, הוא מגיע בתנועה לתוך הכדור. עטיה, חופר פנימה, בתוך הצבע, מאבד את הכדור, עשה את זה קצת בצורה מגושמת. ינקוביץ', עם הלוח, יופי של סייד. אגב ינקוביץ', גם הוא מהצעירים של מכבי תל אביב. קבוצת גיל של כיתה י"א. תהיה לו שחקים של נבחרת הקדטים, עשרה קיץ עדיר עם הנבחרת. יופי של סאלו, חוק גול. דרבי הזה נפתח צמוד. ינקוביץ' קיבל תיאבון ומסיים את זה. עוד פעם גול, שחקן התקפי אדיר. תראו את הכדור לרצפה, קריאה מאחור. הוא מה שנקרא הטיצ'ר נוער של מכבי תל אביב אחרי הביטאון. יהיה בכיתה י' למכבי תל אביב. שוב לאחוביץ', כמה ביטחון יש לו. והמזל של הרון שהוא גם גדול ציפורניים. אתה לוקח לך את אותה מה... שבע שנות האחרונות. ינקוביץ' עם היד הרחוקה מהמגן, והוא מדייק, והרבע הראשון מסתיים בשידור 24. שוויון פה כל העונה הזו בין שתי הקבוצות האלה, מכבי והפועל בנוער, גם בניצחונות, גם בסגנון שהם משחקים היום קצת יותר דומה. ההפתעה הזו של אליעד טל, רב ינקוביץ'. ינקוביץ' שומר אותו. ואז כדור טובה של מכבי תל אביב, ויש לי כאן לעבירה על ינקוביץ'. הרבה תנועה במשחק של מכבי תל אביב, חדירות לתוך הגוף של השחקנים. אם הוא יוציא עבירה או יוציא החוצה לשחקנים פצועים. יפה מאוד. ינקוביץ' פעם ראשונה. ינקוביץ' עוד לא החטיא מהקו הערב. ולמה שהחטיא? אופ! מה בסך הכל אמרתי? מה בסך הכל אמרתי? פועל תל אביב. כמעט שלוש דקות מלאות ברבע. ינקוביץ' מוציא את זה. עבירת תוקף? לא, עבירת הגנה. שתי הרגליים, תקבל אותו בגוף, תסתכל עכשיו אופק רץ אליו, הוא לא מגיע בכלל, בום. כן, עם הקטן. שנייה לגול. אליה טל עם 13 אופק גול גבל. זה לא טוב במשחק הזה עם מכבי. וגם לאכוביץ' עם דו ספרתי לחלוטין. יונתן אטיאס בצד השני, מגיע לספרות כפולות במכבי תל אביב, היחיד מבין השחקנים של אורן אהרוני. התרחיץ אותי עם זה, שמעון. סכן לנו את המחצית הראשונה. מה שתסכן, כמעט לא יחתור מסוכות בחוץ פה. 19 זריקות לשלוש של הפועל תל אביב. ינקוביץ' יוצא מן הכלל, התחיל את המשחק נהדר, רינסקי המשיך אותו. בעיקר ההגנה של שחר לזר. רע של ינקוביץ', רע של ינקוביץ' העיר. עמיתי רותם. עמית תל אביב כבר... מסיימת את המכסה שלה, כדור הזה של הפועל תל אביב. זה איבוד כדור, ורינסקי הולך עם שתי נקודות. איזה התקפה, איבוד כדור. מכבי תל אביב חיה מהאיבודי כדור האלה. שחקן כדורסל, מהנערים בנוער. יש לו כדורסל. גם הוא מצטרף למועדון הדו ספרתי של הפועל תל אביב במשחק הזה. יש עוד הרבה זמן לסיום הרבע. ינקוביץ'. וואו, איזה יופי אחד על אחד. נסע של אינטליגנציית משחק מאוד גבוהה. נכון, אפננדר, שחקן קרוב לתוך הגוף, החליק אותו בכדרור. בגילאים האלה אתה צריך ללכת עם האינסטינקטים של השחקנים, אין מה לעשות. אני בעד. הדברים למעלה, כל אחד מגיב אחרת. צריכים ללמוד לקבל החלטות, זה בדיוק הזמן. ינקוביץ', סער, פנוי. איתן מבקש כדור, פרש.
למה? תשמע, אתה עושים את הדברים כל כך לאט, למחוק 11 נקודות, אז זה לא ערב שלושות מוצלח של מכבי תל אביב. חשבתי שהתכוונת עליי בסוף משחק. אה, לא, לא, לא. ברור שהיא צריכה לרדת, היא צריכה לרדת בסוף הרבע השלישי, כשהיא מתחת ל-10 נקודות, 10 נקודות, יש לנו עוד רבע שלם משחק. אבל צריך לעשות דברים יותר מהר, להגיד את הקבוצה שברבע הבא תוכל לעשות דברים יותר טוב יותר מהר. גול, תראו כמה הוא מהר, כדור טוב, אבל וואו. איזו הגנה נהדרת. נכון, ריבוד עם כדור ראשון שלו היה אמור להיות סלקה לפועל תל אביב, חטיפה נהדרת של יעקובץ' והיא נהלה הגנה שלו מצוינת. רינסקי, סוחט את העבירה. דיברת על אזורית ואישית, אנחנו תמיד היינו בדעה שהגנת האישית חייבת לבוא מהנוער לבוגרים. ראינו כאן, אמרנו, לא מעט כישרון, אליה טל עם 19 נקודות, עידו ברגן 18. שחק עדיף של עידו ברגן. ארבעה שחקנים...